יש לי 5G פרימיום של סלקום. ברור שהגלישה שלי יותר מהירה משל כולם. רגע, מה? השתדרגת ל-5G פרימיום ולא אמרת לי? נו, אבל אנחנו באמצע סרטון, מה יש לך? אבל חשבתי שאנחנו עושים הכל ביחד. טוב, בוא נדבר על זה אחר כך. יש לי 5G פרימיום של סלקום. ברור שאמשיך לראות סדרות מהנייד ואתלהב מהאיכות של השידור. יש לי 5G פרימיום של סלקום. ברור שיחסמו בשבילי אתרים חשודים. נו, רן, ברצינות? גם אני רוצה אבל. נו, אחרי זה תיכנס לאתר של סלקום ותשדרג, אפשר להמשיך? יש לי 5G פרימיום של סלקום. ברור שאני אקבל חדשות ועדכונים ברשת לפני כולם.